זה יום מיוחד במינו, במיוחד לכל מי שנמצא פה כהורה והפקיד היום את הילדים שוב למערכת החינוך ושם אותם בבתי הספר ונשם לרווחה ברגע שהוא יצא מהשם ואמר, סוף סוף זה נגמר. הסוף סוף זה נגמר ואפשר לחזור לפעילות רגילה, אז באמת שיהיה לכל הילדים בהצלחה ושתהיה שנת לימודים פוריה ומהנה. אושרת צודקת, הולכת להיות לנו שנה מעניינת ומאתגרת, ואני מאוד שמחה שמחלקת שיווק נמצאת פה גם, כי האתגר עומד גם בפתחם. לשווק מלון לקראת שיפוץ או בשיפוץ, זה הרבה יותר קשה מאשר לשווק מלון חדש, ואנחנו נהיה די חדשים בעוד תקופת מה, היא לא תהיה קצרה, אבל בהחלט המלון יקבל מתיחת שראויה ומגיעה לו במקום שהוא נמצא, בצוות שיש לו ובהנהלה שיש לו, ואני מאוד מקווה שאנחנו נוכל